טוב, בעזר השם יתברך, שלום לכולם, ערב טוב ומבורך. היום נעסוק בזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש מתוך קונטרס עין רואה. השיעור שלנו היום זה שיעור חיזוק בענייני השגחת הבורא יתברך על האדם בכל עת, בכל זמן. הקדוש ברוך הוא משגיח על כל אדם ואדם מאיתנו. שיעור קצר אבל תכליתי, שהסגולה שלו גדולה מאוד ליראת שמיים ולחיזוק לאדם בשעת הניסיון. אם התקיף את האדם ניסיון, התרופה לזה זה השיעור היום, שאם ירצה השם נלמד. בזוהר החדש פרשת בראשית כתוב, אמר רבי יצחק, אין לך כל רגע ורגע שאין הקדוש ברוך הוא משגיח באדם, בכל מה שהוא עושה. זאת אומרת, אין מציאות כזאת של רגע שלא מסתכלים עליך מלמעלה, שלא משגיחים עליך, יהודי. כל רגע ורגע אתה מתועד. בספר תהילים אומר דוד המלך בפרק למד ג', משמיים הביט אדוני, ראה את כל בני האדם, ממכון שבטו השגיח אל כל יושבי הארץ, היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם. הנה לנו דוד אומר, הקדוש ברוך הוא מביט, הקדוש ברוך הוא משגיח, הקדוש ברוך הוא מבין, כל המעשים שלך הכל גלוי לפניו. בא איוב וכותב בספרו, כי עיניו על דרך איש, וכל צעדיו יראה, אין חושך ואין צל מוות להיסתר שם פועלי אבן. משמעות הדברים, עיני הקדוש ברוך הוא על כל דרכיך. כל הצעדים שלך נראים לפניו. אין שום דבר שיסתיר אותך לפניו יתברך. בא דוד המלך בפרק הידוע בספר תהילים, פרק ופלמתת ואומר, למנצח מזמור לדוד, אדוני חקרתני ותדע, אתה ידעת שבתי וקומי, בנת לרעי מרחוק. כי אין מילה בלשוני, אין אדוני ידעת חולה. אנה אלך מרוחך, ואנה מפניך אברח. אם אשג שמיים, שם אתה, ואציע שאול, הנה כה. אשא חנפי שחר, אשכנה באחרית ים, גם שם ידך תנחני, ותחזני ימיניך. ואומר, החושך ישופני, ולילה אור בעדני, גם חושך לא יחשיך ממכה, ולילה כיום יאיר, כחשיכה כאורה. משמעות הדברים, מהקדוש ברוך הוא אי אפשר להיסתר. מהקדוש ברוך הוא אין לאן לברוח. לא בשמיים, לא בשאול, לא באחרית ים. חושך כאורה לפניו יתברך. הכל צפוי, הכל ידוע, הכל מתועד. הפסוק אומר, על ספרך כולם יכתבו. אלו הם הפסוקים שהבאתי מן המקרא. באה המשנה בפרקי אבות ואומרת לנו את המאמר הידוע. ריבי אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. אם אתה רוצה סיעת הדשמיה לא לחתו, תסתכל בשלושה דברים. דע מה למעלה ממך. מה יש למעלה ממך? עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. יש ראייה על כל מעשיך, שמיעה על כל דבריך, והכל מתועד בכתיבה. אם תתבונן בזה, אתה לא תגיע לידי עבירה. כך מבטיח לנו רבי יהודה הנשיא. תזכה להגיע ליראת שמיים, ואז לא תחטא. בא רבנו הגדול, רבי משה חיים לוצאטו, רבנו המקובל הגדול, הרמח"ל הקדוש, שבני הדור לא הבינו אותו לרוב גדולתו ומעלתו. וכתב בספרו מסילת ישרים, ואני רוצה להקריא, הדברים מדברים בעד עצמם. הדרך של קניית היראה, איך תקנה יראת שמיים? האחד הוא היות שכינתו יתברך נמצאת בכל מקום שבעולם. דבר ראשון תדע, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, אין אתר פנוי מיני. הוא נמצא כאן בבית הכנסת, הוא נמצא בכביש, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום שהוא, מלוא כל הארץ כבודו. זה דבר ראשון. דבר שני, שהוא יתברך משגיח על כל דבר. קטון וגדול, אין נסתר מנגד עיניו.
הדבר הגדול והדבר הקטון, הנקלה והנכבד, הקדוש ברוך הוא רואה, הקדוש ברוך הוא מבין, בלי הפרש, הכל צפוי לפניו. ומה שאמר הכתוב מלוך על הארץ כבודו, ואומר, עלו את השמיים ואת הארץ אני מלא, ואומר הפסוק, כי רם אדוני ושפל יראה, וגבוה ממרחק ידע. אפילו שהוא רם, אפילו שהוא גבוה, הוא רואה מרחוק, הוא מסתכל על הדברים השפלים. כותב רבנו הרמח"ל, וכיוון שהתברר לאדם שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, ושהוא עומד לפני שכינתו התברך, אז מאליה תבוא לו יראת שמיים ופחד, שלא ייקשל במעשיו, שהרי אינם הדברים ראויים לפי כבודו התברך. והוא מה שאמרו בפרקי אבות, דעמה למעלה ממך, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. כי כיוון שהשגחת הקדוש ברוך הוא על כל דבר, הוא רואה הכל, הוא שומע הכל, ודאי שכל המעשים עושים רושם, וכולם נכתבים בספר, אם זה זכות ואם זה חובה. לכאורה הדברים האלה פשוטים מאוד, פשוטים מאוד מאוד. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, הוא רואה, הוא שומע, הוא יודע, הכל, זה דברים פשוטים. אבל לחיות את זה, זה לא קל. שהדברים יופנמו בתוך האדם, ובכל רגע, בכל מעשה, שהוא ירצה לעשות, הוא יחשוב, רואים אותי, מסתכלים עליי, הכל מתועד, הכל ידוע, שבכל רגע תחיה את המציאות הזאת, זה לא קל. איך משיגים את זה? ממשיך רבנו המסילת ישרים וכותב, אמנם, הדבר הזה אינו מצטייר היטב בשכל האדם, אלא על ידי התמדת ההתבוננות וההסתכלות הגדול. צריך הרבה לשבת ולדבר בנושא. כי כיוון שהדבר רחוק מחושנו, לא יצעירהו השכל, אלא אחר רוב העיון וההשקפה. וגם אחרי שיצעירהו, יסו הציור ממנו בנקל, אם לא יתמיד עליו הרבה. משמעות הדברים, אתה צריך לחזור ולחזור ולחזור, עין רואה, אוזן שומעת, לחזור, לפרט את הדברים, עד שהדברים יחקקו בך. ואפילו אחרי שהם נחקקו בך, אתה צריך לחזור מדי פעם, כדי שלא ישתכח מאיתך. כי הטבע מנגד לזה. לפי שאין היראה הזאת מושגת בטבע. כי אדרבה רחוקה היא ממנו מפני גשמיות החושים, ואינה נקנית אלא על ידי לימוד. והוא שיהיה האדם מתבונן ומעיין בדבר הזה תמיד, בשבטו, בלכתו, בשוכבו ובקומו. עד שיקבע דעתו אמיתת הדבר. דהיינו אמיתת ימצא שכינתו יתברך בכל מקום והיותנו עומדים לפניו ממש בכל עת ובכל שעה ואז יראה אותו באמת. פירושם של דברים, הדברים הם פשוטים, הדברים מפורשים, הכל מתועד, אבל לחיות את זה כדי שהאדם באמת יחיה את זה, שזה ייקבע בטבע האדם כטבע שני, בשביל זה צריך לחזור ולהתמיד על הדברים, וזוהי למעשה מטרת השיעור שלנו. אנחנו הולכים לדבר כרגע בשעה הקרובה בעזר השם יתברך על הנושא הזה. איך רואים אותך? איך שומעים אותך? איך הכל מתועד למעלה בעליונים? אין מעשה של האדם ומחשבה של האדם שאינה ידועה לפניו יתברך, נראית ונרשמת לנצח. הפסוק אומר בספר שיר השירים, הנה זה עומד אחר כותלנו. משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. על מי אנחנו מדברים? על הקדוש ברוך הוא. עומד אחר כותלנו. תאר לעצמך, מישהו עומד אחרי הקיר. משגיח, מציץ. אבל לא רק משגיח ומציץ, אלא זה מתועד גם כן לנצח. בא בספר החרדים לרבי אלעזר אזכרי וכותב, כתוב דבר זה בתורה שנוי בנביאים ומשולש בכתובים. זאת אומרת העניין הזה שהקדוש ברוך הוא משגיח והכל מתועד, תמצא אותו בתורה, בנביאים ובכתובים, בכללות התנך. איך? בתורה כתוב, אתה אל רואי. כך כתוב, שאמרה אגר, אתה אל רואי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך תמיד, רואה אותך בסתר ובגלוי. רואה, הוא רואה הכל. בנביאים כתוב גדול העצה ורב העליליה אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם לתת לאיש כדרכיו.
עיניך פקוחות, עיני הקדוש ברוך הוא פתוחות על כל בני אדם. עוד הפסוק אומר בנביאים, עיני אדוני הם המשוטטות בכל הארץ, כך אומר הנביא. מה זה משוטטות? עיניו משוטטות, רואות הכל, אין דבר נכסה ממנו. ובכתובים כתוב, כי עיניו על דרכי איש וכל צעדיו יספורו. כל צעד וצעד שלך יהודי, הכל ספור. לאן הלכת? מה עשית? וזה שאמר דוד המלך, שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי ממיני בל אמות. מה זה לנגדי? מולי. כלומר, פתחתי את עיני השכל, ושמתי בדעתי כי השם נגדי תמיד. הקדוש ברוך הוא נמצא תמיד מולי. הוא מסתכל בי, ואיך לא עירה ואבוש ממנו. כך כותב בספר החרדים. ידועים לכולנו דברי המזמור המשובח, יגדל אלוהים חי וישתבח, נמצא ואין עת אל מציאותו. שם כתוב, צופה ויודע סתרנו. הקדוש ברוך הוא צופה ויודע, גם רואה וגם יודע כל הדברים שאתה עושה בסתר. אי אפשר להתחמק מאיתו. בוידוי אנחנו מקדימים ואומרים, מה נאמר לפניך יושב מרום, ומה נספר לפניך שוכן שחכים. הלא כל הנסתרות אתה יודע. הלא הנסתרות והנגלות אתה יודע. אתה יודע רזי עולם, תעלומות סתרי כל חי. אתה חופס כל חדרי בטן, רואה כליות ולב. אין דבר נעלם ממך, ואין נסתר מנגד עיניך. הכל הקדוש ברוך הוא יודע, הכל מתועד לפניו. זוהי ההקדמה שלנו למאמר הזוהר הקדוש ולשיעור שלנו. אבא ונקרא יחד את מאמר הזוהר הראשון שמדבר בנושא הזה. אומר הזוהר הראשון, תנא רבי שמעון פתח ואמר, לפרש מה שכתוב, הפסוק הרי אומר בתורה, הנסתרות לאדוני אלוהינו והנגלות לנו ולבננו עד עולם לעשות את כל דברי התורה הזאת. כך אומר הפסוק. מה שכתוב, הנסתרות לאדוני אלוהינו, פירושו, שאפילו המחשבות שהן נסתרות בלב ומוח האדם, גם הן ידועות לקדוש ברוך הוא. אפילו מה שאתה חושב, גם את זה הוא יודע. ואמר, תחזה כמה הייתן לברנש להזדהרה מחובוי. בואו ראה עד כמה צריך האדם להיזהר מחטאיו. רצה לומר שיזהר במעשיו שלא לבוא לידי חטא, לפחות בדבר שיש בכוחו להיזהר ממנו. תעשה השתדלות, לא לחטוא. ולהסתכלה דלה יעבור על רעותה דמרה, להשגיח שלא יעבור על רצון קונו. דתנינן, כל מה דברנש עביד בי אלמה בספרה כתיבו אינון עובדין, שלמדנו כל מה שאדם עושה בעולם הזה, בספר כתובים אותם המעשים, כל מה שהוא עושה, ועלין בחושבנה כממלכה קדישה, נכנסים בחשבון לפני המלך הקדוש ברוך הוא, וכולה התגליה כמה, הכל גלוי לפניו התברך, גם מחשבות בני אדם, דבר שאפילו מלאכים לא יכולים להשיג, מלאך לא יודע מחשבות, אבל הקדוש ברוך הוא משיג גם המחשבות, גם ההולך בחדרי בטן של האדם. הדאוד הכתיב, אם יסתר איש במסתרים, פירוש להרער בחטא במצפוני ליבו, ואני לא הראינו נאום אדוני, וכי אין אני רואה מחשבת ליבו? הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא, הכל גלוי וידוע לפניי. ולכן, אי אחי, איך לא יסתמר ברנש מלמחב כמד אמרה? אם כן, איך לא ישמור האדם את עצמו מלחתו לפני קונו? ותנינן וכן למדנו, כי אפילו האומה דחשיב ברנש והסתלק ברעותה, כולה השתכח כמה קודשה ברוך הוא ולה התעביד מיני, שאפילו מה שחשב האדם ועלה ברצונו לעשות איזה עבירה, חשב! הכל נמצא לפני הקדוש ברוך הוא ולא נאבד שום דבר ממנו ולא נמחק שום ערעור עבירה אלא בתשובה שלמה. רק אם הבן אדם חוזר בתשובה כפי שתלמד תכף איך ומה, רק אז נמחק הרושם של החטא מלפניו יתברך. אם כן, הכל מתועד, הכל ידוע על הבורא. בא דוד המלך בספר תהילים בפרק צד ד' ואומר, אל נקמות אדוני אל נקמות הופיע. עד מתי רשעים אדוני, עד מתי רשעים יעלוזו? מה כואב לדוד? ויאמרו לא יראיה ולא יבין אלוהי יעקב.
הרשעים אומרים הוא לא רואה, הוא לא מבין חס ושלום, לא יראה, לא יבין אלוהי יעקב, זה מה שכואב לדוד. אומר דוד עליהם, בינו בוערים בעם וכסילים, מתי תשכילו? טיפשים! ענות האוזן הלא ישמע, אם יוצר עין הלא יביט. אדוני יודע מחשבות אדם, כי הם אבל. הקדוש ברוך הוא יודע, הקדוש ברוך הוא שומע, בא מדרש ואומר. הרשעים אומרים, אין הקדוש ברוך הוא רואה כשאנו חוטאים, כי רחוק הוא. שבעה רקיעים בינינו לבינו, שנאמר עבים סתר לו ולא יראה, כך אומר הפסוק באיוב. אתה יודע מה זה שבעה רקיעים? בין רקיע לרקיע יש מהלך של 500 שנה. איפה אנחנו, איפה הוא? אומרים הרשעים, לא רואה, לא שומע, חס ושלום. וכן דוד אומר עליהם, ויאמרו לא יראה, לא יבין אלוהי יעקב. אבל הקדוש ברוך הוא אומר להם, רשעים שבעולם, ענות האוזן הלא ישמע, אם יוצר עין הלא יביט, הלא הוא מביט לכל דבר שנאמר, אין כל אין לרעתו איני. הוא יודע מתשעה ויראבן ולא יתבונן, פירוש הדברים. מה זה הקדוש ברוך הוא נוטה אוזן? מה זה הקדוש ברוך הוא יוצר עין? בא שלמה המלך בספר משלי ואומר, אוזן שומעת ועין רואה, אדוני עשה גם שניהם. אתה בן אדם, יש לך אוזן שומעת, יש לך כוח השמיעה, יש לך עין ויש לך כוח הראייה. מי ברא לך את האוזן? מי ברא לך את העין? מי נתן לך את הכוח שמפעיל את השמיעה באוזן ואת הכוח שמפעיל את הראייה בעין? אומר הפסוק, השם עשה גם שניהם. הקדוש ברוך הוא ברא לאדם את האיברים, והקדוש ברוך הוא נותן לאדם את החושים של הראייה והשמיעה. ואם כן השאלה נשאלת, אם הקדוש ברוך הוא ברא לאדם את האיברים של הראייה והשמיעה, וכי הוא עצמו חס ושלום לא רואה ושומע, הוא נותן לך את כוח הראייה והשמיעה. על אחת כמה וכמה שהקדוש ברוך הוא בעל כוחות הראייה כולם ובעל כוחות השמיעה כולם, ואין דבר נעלם מנגד עיניו ואין דבר נעלם מאוזניו. יש מעשה ידוע על עגלון אחד שרצה לגנוב, ואמרו לו, רואים אותך. והוא נרתע כששאל, מי רואה? אמרו לו, בורא עולם. נספר את הסיפור בהרחבה. מסופר על רבי ישראל סלנטר, שהיה אבי אבות המוסר, ושאתמיד וביקש והמריץ ללמוד מוסר, שפעם אחת הוא נסע עם איזה עגלון אחד, כמו שהיום אתה אומר בעל מונית, אז היה בעל הגולה, כך קראו לו, אחד שהיה לו עגלה, לוקח אנשים ממקום למקום. בדרך כשהם הולכים, אז היום אתה ניגש עם בעל עגלה, בעל מונית, אומר לך הוא צריך לתדלק, עוצר לך, צריך לתדלק דלק. אז מה עושה הבעל עגלה? אומר צריך לתת לחמור לאכול, צריך לתת לסוס לאכול. בדרך היה אבוס, היה שיבולת שועל בצד, אבל של מישהו, באיזה חצר. אומר העגלון לרבי ישראל סלנטר, חכה בצד, תסתכל שלא רואים, אני אתן לחמור כמה דקות לאכול ונמשיך הלאה. מסתכל רבי ישראל מסלנטר על אותו אדם, רואה שהוא נכנס לתוך החצר של החבר, ונותן לחמור לאכול של מישהו אחר, מגזל. צועק לרבי ישראל, זוק, זוק מהר, רואים אותך, רואים אותך. אותו עגלון זרק הכל, עלה לעגלה ודער לדרך. כולו מתנשף. באמצע הדרך אומר לו, תגיד לי מי ראה אותנו? אני לא ראיתי אף אחד, מאיפה אתה ראית? אומר לו הפסוק, אומר, עין רואה, חביבי. רואים אותך מלמעלה, עין רואה. הקדוש ברוך הוא שיצר לך את כוח הראייה, על אחת כמה וכמה שהוא רואה, ומביט מלמעלה. מה זה מי רואה אותי? לא מספיק לך שבורא עולם רואה אותך? הפסוק אומר, כי הנה יוצר ערים ובורא רוח. הקדוש ברוך הוא יצר את הערים, הקדוש ברוך הוא ברא את הרוח, ומגיד לאדם מה שיחו. מה פירושם של דברים? באה הגמרא ואומרת, אפילו שיחה קלה שבין איש לאשתו, מגידים לו לאדם בשעת הדין. מה שדיברת שלא לצורך עם אשתך, שלא לצורך, סתם ניבול פה רחמנא ליצלן, דברים מיותרים, צריך לדבר עם האישה, אבל אני מדבר כאן דברים מיותרים, דברים שלא לצורך,
גם על זה עתיד האדם לתת את הדין. למה? הקדוש ברוך הוא יוצר ערים בורי רוח. מאיפה יוצא הדיבור? מהסימפונות של האדם, מהריאות של האדם. על ידי זה מתאבק כוח הדיבור. הקדוש ברוך הוא שיצר את הערים ויצר את הרוח. וכי אתה חושב שהוא לא יודע מה אתה מדבר? הוא יודע מה אתה מדבר, הוא רואה מה אתה עושה, הוא שומע הכל הקדוש ברוך הוא. דוד המלך אומר, בינו בוערים בעם וכסילים, מתי תשכילו? אתם טיפשים, אתם כסילים. ענות האוזן הלא ישמע, אם יוצר עין הלא יביט. כותב רבנו אבן עזרא, מפירושו על הפסוק, אנוכי השם אלוהיך, בעשרת הדיברות. אדם שעובר עבירה בסתר, כדי שלא יגלו אותו בני אדם, כדי שלא יתפס למלכות ולשלטון, לכן האדם הזה מסתתר ועובר עבירה, כותב רבנו אבן עזרא, זה אדם משוגע, ככה הוא כותב, זה אדם משוגע, מי שמסתתר ועובר עבירה. למה? כי הרי הפסוק אומר, אם יוצר עין הלא יביט, הקדוש ברוך הוא רואה אותך במסתרים, מה אתה מסתתר מבני אדם? הקדוש ברוך הוא יודע מחשבות אדם אפילו. אתה פוחד מהמלכות, אתה פוחד מבני אדם שהיום כאן ומחר שם, מבני תמותה, איך לא תפחד מבורא עולם שהוא נצחי ותורתו נצחית, והדין עם האדם הוא נצחי לנצח. אם כן, אדם שעושה חשבון לבני אדם ולא לקדוש ברוך הוא חושב שרק הם רואים אותו, אבל בורא עולם לא רואה, ולכן הוא מסתתר, האדם הזה נקרא משוגע. על זה דוד המלך קורא לו, בינו בוערים בעם, כסילים, מתי תשכילו. נקרא את מאמר הזוהר הבא. רבי חייא פתח ואמר לפרש מה שכתוב. אם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו נאום אדוני, פירושו. כמה אינון בני נשא אטימין דיבס טימין עינין. כמה הם בני אדם אטומי לב, סתומי עיניים, שחושבים שכמו שאפשר להסתתר מעיני בשר ודם, כן אפשר להסתתר מעיני הקדוש ברוך הוא. דלא משגיחין ולא ידעין בעיקרה דמראון, שלא משגיחים ולא יודעים בכבוד קונם שמלוא כל הארץ כבודו. דכתיב בעלו את השמיים ואת הארץ אני מלא. איך בעון בני נשא להסתתרה מחוויו? אם כן, איך רוצים בני אדם להסתתר מעוונם? ואמרה, מי רואינו ומי יודענו? וכתיב כמו שכתוב, והיה במחשך מעשיהם, שמעשיהם הוא במחשך הקליפות. לאן יתמרון מקמה? אנה יסתרו מלפני הקדוש ברוך הוא. והזוהר הקדוש עכשיו הביא לנו על זה משל, שיש להסביר אותו כפשוטו וכמדרשו. אנחנו נקרא ונסביר. הוא מביא על זה משל, למלכה דבנה פלטרין, משל למלך שבנה פלטרין. פלטרין זה ארמון, שהם משל לעולמות הקדושים המאירים. ועבד חוטאה רעשה תחת הארץ, היינו תחת המלכות הקדושה, תמירין פצירין, מחבועות חפורות, שהם משל לעולמות של הקליפות החשוכים. אם כן, הקדוש ברוך הוא ברא גם עולמות עליונים, וגם את עולם הקליפות, גם את זה הוא ברא. לימין מרדו בני פלטרין במלכה. לימין מרדו פני הפלטרין בני הארמון במלך. רצה לומר שחטאו לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אסחר עליי ומלכה בגייסוי, הקיף עליהם המלך בחילותיו, דהיינו הביא עליהם מלאכי דין. מה עבדו? עלו תמירו גרמיו את חתנוק ופסירין. מה עשו? נכנסו והתמינו את עצמם בתוך המחבאות החפורות. אמר מלכה, אנא עבדית לון, ומכמה יתון בען לי תמרה. אמר המלך, אני עשיתי את אותם המחבאות, אני בראתי אותם. ואם כן, הרי אתם אני יודע בהם. ואיך אתם רוצים להסתתר בהם מפניי? רצה לומר, הרי גם בקליפות אני שולט, כמו שכתוב ומלכותו בכל משאלה, ואתם רוצים להתאמן בהם ולסלק השגחתי מכם? אדם עוד הכתיב, אם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו נאום אדוני, פירוש אנה עוד העבדית נוקבי פסירין, אני הוא שעשית את הנקבים החפורים שאתם מתמינים עצמכם בהם, ועבדית חשוכה ונאורה, ואני בראתי את האור והחושך. רצה לומר את הקדושה ואת הקליפות, ואתון, איך יכולים להתאמרה מכמי? איך אתם יכולים להסתתר מלפניי, לעשות במחשך מעשיכם? רצה לומר, איך אתם חושבים להסתתר בקליפות, ועל ידי זה לסלק השגחתי מכם, כי גם שם תגיע אתכם יד השם, אם לא תחזרו בתשובה. ואסביר את הדברים, מה זה המשל של הזוהר, מה זה הנמשל, מה זה הפשט, ומה זה הדרש. נתחיל עם הפשט. הפשט אומר, מלוא כל הארץ כבודו.
הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. אתם יודעים, פעם היה סיפור, היה איזה ילד, תלמיד שלימים הוא נהיה צדיק גדול, אבל כשהוא היה ילד, פעם בא אליו אדם מסוים, ואמר לו, ינקלה, תשמע ינקלה, ילד טוב, בוא תקבל ממני זהוב אחד, מטבע זהב, ותגיד לי איפה נמצא הקדוש ברוך הוא. קח מטבע זהב, תגיד לי איפה נמצא הקדוש ברוך הוא. ענה לו הילד החכם, אדוני היקר, אני אתן לך שתי מטבעות זהב, ותגיד לי איפה לא נמצא הקדוש ברוך הוא. אתה שואל אותי איפה נמצא הקדוש ברוך הוא? תגיד לי אתה איפה לא נמצא? הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, מלא כל הארץ כבודו, מה זה איפה הוא נמצא? יש מקום שלא נמצא? אתה אומר בקדושה שלושה פעמים ביום, ברוך כבוד השם ממקומו, אתה אומר מלא כל הארץ כבודו, נמצא בכל מקום בורא עולם. אם כן, לאן תברח? איפה תסתתר ממנו? מה אתה חושב שהוא לא רואה אותך? הקדוש ברוך הוא נמצא גם איפה שאתה מסתתר. גם בחדרי החדרים, כי הוא ברא את החדרי החדרים. מאיפה יש לך אבן? מאיפה ניתן כוח באדם לבנות האבן? הוא נמצא בכל מקום שהוא. אם כן, זה הפשט. המלך בנה ארמון, ברא את העולם. בני אדם לימים חוטאים ומנסים לברוח ולהסתתר בתוך המקלטים שבארמון. אומר המלך, טיפשים, אני בראתי את הארמון הזה עם המקלטים. אתם הולכים להתחבות שם בתוך המקלטים? מה חשבתם? שאני לא אמצפוס אתכם? שאני לא רואה אתכם? זה הפשט, זה הפשט. אבל יש לנו כאן גם דרש. הדרש, יש בני אדם שחוטאים וחושבים, מה עושים? איפה נברח מהקדוש ברוך הוא שלא יתעסק איתנו? אנחנו נמשיך לחטוא ונמשיך לחטוא עד שנרד בתוך הקליפות, בתוך החושך, ואז או שלא מכבודו יתברך, או שחס ושלום לא ביכולתו לרדת למקומות כאלה חשוכים, לאיפה שאנחנו נרד ככה לעומק של עומק שבחטאים, ואז הוא יעזב אותנו. נסתתר ממנו כי נברח, נמשיך לחטוא ונרד, גן גנום נחטא, עד שכבר לא יסתכל עלינו בכלל, וגמרנו, עזב אותנו בצד. אומר הזוהר הקדוש, טעות בידם. הפסוק אומר, מלכותו בכל משלה. מה זה בכל משלה? אפילו בעמקי הקליפות, אפילו בנוקווה דתהום הרבה, הקדוש ברוך הוא שלי. בכל מקום, כי הוא ברא אותם. מי ברא את הקליפות? מי ברא את כוח הרע בעולם אחרי הכל? הכל מאיתו התברך, יש לו חשבון. למה יהיה רע בעולם ולמה יהיה טוב בעולם? הכל מידו התברך. אם כן, אתה רוצה לברוח ממני אל מקום הקליפות, אומר הקדוש ברוך הוא, מפני אתה מסתתר, אני נמצא גם שם. אם כן, לענייננו, הכל גלוי, הכל צפוי לפני הקדוש ברוך הוא, אין נסתר מנגד עיניו, הכל מתועד, עין רואה, אוזן שומעת, כל מעשיך בספר נכתבים, בכל רגע ורגע, אתה יושב כרגע בשיעור תורה, הכל נרשם, מתועד, מוסרט למעלה. אתה יוצא החוצה, כל פעולה, כל דיבור, כל נדנוד עפעף שלך, הכל בא בחשבון לפניו. צעדה וספור, כך למדנו בפסוק. קדוש ברוך הוא סופר אפילו את הצעדים שאתה הולך. הכל גלוי לפניו. והשאלה נשאלת, מי מעיד לזכות האדם כשהוא עושה מצווה? ומי מעיד, חס ושלום, לקטרג על האדם כשהוא עובר עבירה? אחרי הכל יש דין. קדוש ברוך הוא מנהל את העולם בדין, מביאים עדים. מי מעיד? נכון שהוא יודע, אבל אם יש עדים מסביב, מי מעיד על מצווה שעשית? מי מעיד חס ושלום על עבירה שעשה האדם? ומה כוח התשובה שגורמת לאדם שאפילו אם הוא חטא להינצל מן הדין? על זה במאמר הבא של הזוהר הקדוש. רבי חייא פתח לפרש מה שהתפלל משה לפני הקדוש ברוך הוא ואמר, מדובר כאן אחרי חטא עגל, אל תפן אל קשי העם הזה ואל רשעו ואל חטאתו. מה זה אל תפן? אל תפן, אל תפנה אליזה. וקשה מה שאמר משה לקדוש ברוך הוא, אל תפן. וכי מנו דאמה למלכה אל תפן, וכי מי הוא שיאמר למלך אל תפן. כלומר, איך שייך לבקש מהקדוש ברוך הוא שלא יפן לראות את מעשה בני אדם? והכתיב הרי כתוב, כי עיניו על דרכי איש. הקדוש ברוך הוא משגיח ורואה תמיד את כל דרכי בני אדם, כי הכל גלוי לפניו. וכתיב ועוד כתוב, אם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו נאום השם. כלומר, והבכו להשגח קודשה ברכו, הרי בכל דבר משגיח הקדוש ברכו. וכל עובדין מסתכל, על כל מעשה בני האדם הוא מסתכל תמיד.
ועייל בדין על כל אוים, תאווים, ביש, מביא בדין על הכל, אין על דבר טוב, אין על דבר רע. כמה דעת אמרת, כמו שנאמר, כי את כל מעשה אשר האדם עושה, האלוהים יביא במשפט על כל נעלם. פירוש אפילו על שוגג, עם טוב ועם רע. אם כן, משה, איך אמר על תפן? איך אתה אומר לקדוש ברוך הוא על תפן? מה זה על תפן? הקדוש ברוך הוא בלב הכי רואה. הקדוש ברוך הוא בלב הכי צופה. הכל אין נסתר מלפניו. אז איך משה אומר לו על תפן? בא הזוהר הקדוש להסביר לנו, נכון שהוא רואה ויודע ושומע, אבל יש עדים גם שבאים מסביב, ועליהם מתכוון משה, הוא מתרץ. אלא כמה בעי ברנש להסתמרה מחבו, אלא עד כמה צריך האדם להישמר מעוונותיו. בגין דלה יחתה כמה מלכה קדישה, כדי שלא יחתה לפני המלך הקדוש. תח הזה ברנש עביד מצווה. בואו ראה, אם האדם עושה מצווה, נתחיל עם הטוב, עם המצווה. אדם עושה מצווה, אדם בא לשיעור תורה, אדם מניח תפילין, אדם שומר שבת. האם מצווה סלקה וקיימה כמה קודשה ברכו? המצווה היא עולה ועומדת לפני הקדוש ברוך הוא. איך? כלומר, מכל מצווה נברא מלאך גדול, העולה ועומד לפני הקדוש ברוך הוא. ואמרה, אנא מפלניה דעבד לי. אומרת, אני מאיש פלוני שעשה אותי. וקודשה ברוך הוא מנה לה כמה להשגחה בכל יומה. הקדוש ברוך הוא ממנה אותה לפניו. כדי להסתכל בה, במלאך הזה, בכל יום. כדי לאותבה לבגינה, לאתיב עם האדם ההוא בשבילה. אם כן, עשה מצווה אחת, קנה פרקליט אחד. אותו מלאך שנוצר, עומד לפני הקדוש ברוך הוא, מדווח שם, ובזכותו הקדוש ברוך הוא נותן לאדם שפע. אבל גם הפוך. וכן עבר על פתגם מאורייתא, אם האדם עבר על דברי תורה ועשה עבירה. היא עבירה סלקה כמה? העבירה היא עולה לפני הקדוש ברוך הוא, כי מכל עבירה נברא קטגור העומד נגד פני השם. ואמרה, אנא מפלניה דעבד לי. אומרת אותה עבירה, אומר אותו המלאך מקטרג, אני מאיש פלוני שעשה אותי. וקודשה ברוך הוא מנה לה, הקדוש ברוך הוא ממנה אותה לפניו, וקיימת המן להשגחה בה לשצעה לה. עומדת שם כדי להסתכל בה, כדי חס ושלום לחלות את אותו אדם בשבילה. אדם עוד הכתיב זהו שכתוב, וירא אדוני וינעץ מכעס בניו ובנותיו, ושואל מה הוא ויר, מה ראה הקדוש ברוך הוא, ומשיב ההוא דקיים הקמא, את העבירה היא עומדת לפניו. נמצאנו למדים. אגם שהקדוש ברוך הוא יודע בעצמו את כל מעשה בני אדם, ואגם שהקדוש ברוך הוא רואה בעצמו ושומע בעצמו הכל, עם כל זאת, יש מציאות בעולם שפועל האדם במצווה או בעבירה יוצרת מלאך, שהמלאך הזה עומד לפניו יתברך ומדווח לפני הקדוש ברוך הוא. זה מה שלמדנו. אומר הזוהר הקדוש עכשיו, תשמע, מה קורה אם האדם חוזר בתשובה? נכון, האדם הזה ברא, עבר עבירה, נוצר מלאך מקטרג, המלאך מקטרג עומד להפליל אותו, אבל אם הוא חוזר בתשובה, מה קורה? מה עושים? תו בתשובה. אם האדם שב בתשובה מכתיב, מה נאמר בו? גם אדוני העביר חטאתך לא תמות. דהיינו דעבר וחווה מקמה בגין דלה הסתכל בה. הקדוש ברוך הוא העביר את החטא הוא מלפניו כדי שלא יסתכל בו, לאותבה, כדי להטיב עם הבעל תשובה. איך מעבירים את החטא? אבל זה מלאך. כי על ידי התשובה, כדי שאדם חוזר בתשובה, נברא אור גדול המעביר את הפגם ומלא מתבטל המקטריג. זאת אומרת, יש כוח בתשובה, עצם התשובה זה אור מעולם הבינה, ממידת הבינה, שיכול להעביר את המקטריג. ועל דה ועל זה התפלל משה רבנו, אל תפן אל קשי עם הזה ואל רשעו ואל חטאתו. כלומר, אל תפן אל עבירה ואל כתרוג המקדרק. נמצאנו למדים, אגם שהקדוש ברוך הוא יודע בעצמו הכל, רואה ושומע, ואין הסתר מנגד עיניו, עם כל זאת, בשביל עדות לאדם, עדות שיבואו על האדם, כי הקדוש ברוך הוא יצר את הכל בדין, אז עצם המצווה, או עצם העבירה שמנה נברא מלאך, הם עומדים לדווח לפני הקדוש ברוך הוא. ועל זה בא משה רבנו ואמר, ריבונו של עולם, אל תסתכל על המלאך הרע הזה שנברא, כי כנראה עם ישראל יחזרו בתשובה, והאור של התשובה יחלה את המקטרג. עד כאן למדנו. הפסוק אכן אומר, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. היסוד הזה היא אבן יקרה באמונת היהודי, באמונת ישראל. היה פשוט וברור לכל יהודי בכל הדורות כולם,
שעין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, העולם זה לא הפקר, הכל מתועד. בכוח האמונה הזאת, בכוח ההתבוננות בדבר הזה, כל יהודי ניווט את המעשים שלו בדרך הנכונה, הרבה במצוות, נמנע מעבירה. למה? עין רואה, אוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. אני הולך ברחוב, הכל רשום, הכל כתוב, איך אני אסתכל פה, איך אני אסתכל שם, יביאו לי עדויות אחר כך. זו הייתה אמונה של כל יהודי במשך כל הדורות מיום בריאת העולם. עד מתי? עד שלצערנו ירדו הדורות, והשכלים של בני אדם קטנו, וכוח הרע גבר, והאמונה התרופפה. ואפרט ואסביר את הדברים, באר היטב, היטב הדק, בעזר השם יתברך. המושג עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, שהכל מתועד וברור, אי אפשר להכחיש, אי אפשר לזייף, אי אפשר למחוק, אי אפשר להנמיך, אי אפשר להגביע, היה ברור לכולם. הדורות ירדו, מה עשה הקדוש ברוך הוא? לפני כמה עשרות שנים באו לפני רבנו החפץ חיים, סיפרו לו על המצאה עולמית, המציאו מצלמה. מצלמה? זו המצאה גאונית. אומר להם רבנו החפץ חיים, לא, יש לכם טעות. העולם לא מתקדם, העולם לא מתקדם, אלא העולם הולך אחורנית. לכן באו המצאות. לכן התפתחו הטכנולוגיות. העולם לא מתקדם, הוא הולך רברס, הולך אחורה. לא הבינו מה אומר להם החפץ חיים. לא היה דבר כזה, הם אומרים, תראה זה חדש. הסביר להם רבנו החפץ חיים. בדורות הקודמים היו יהודים מאמינים, בני מאמינים. למדו במשנה בפרקי אבות, דמע למעלה ממך עין רואה. כולם ידעו שהכל מצולם, הכל מתועד, יש עין רואה, פשוט. אבל בדורות האחרונים נעשו בני אדם קרי מזג, כי אמונה, ספקנים. אומר לך בן אדם, מה זה עין רואה? אתמול עברתי עבירה, מחר יביאו אותי למשפט? מי יזכיר את החטא? מי יראה לי? שואלים בני אדם, מה זה אוזן שומעת? אתמול דיברתי דבר לא נכון, דיברתי שלא כעוגן, קיללתי, ניבלתי. אתה רוצה שמחר ישפטו אותי על זה? מי יוכיח? מה יוכיח? מה עשו מהשמיים? שואל האדם, בכל מעשיך בספר נכתבים, מי יכול לכתוב כל רגע ורגע מה אני עושה? מה עושה הקדוש ברוך הוא? גרם לטכנולוגיה להתפתח. הנה המצלמה, אתה רואה? עשית פעולה, התמונה אונצחה לנצח, שום דבר לא נאבד. דברים אלה היו אמורים בדורו של רבנו החפץ חיים לפני כמאה שנה. כנראה שלצערנו הדורות ירדו וירדו וירדו, שכבר לא מספיק להוכיח את האמונה עם המצלמה, ולכן היום הטכנולוגיה התפתחה בצורה מדהימה. יש לנו לווייני ריגול שמשוטטים בחלל ומצלמים כל דבר, כל תנועה, כל חפץ. יש חיישני קול אלחוטיים שמקליטים קולות ממרחקים, כפי שעוד מעט נפרט במקצת מהם. כל הדברים האלה, להראות שהכל מצולם, הכל מוקלט, יש כוח כזה בעולם, כדי שאתה יהודי תאמין שיש כוח אלוקי כזה, שיש דין ויש דיין, והכל מתועד לפניו יתברך. כאשר המציאו את הוידאו, את הטלפון ואת הקומפיוטר, את המחשב, באו צדיקים ואמרו שלושה הוכחות, אחת על אחת. כנגד עין רואה, המציאו את המצלמה ואת הוידאו. אתה רואה? אפשר לתעד, אפשר לתעד בשידור חי, אפשר להעביר תמונה למרחקים, הכל מתועד. פעם מספיק, היו עובדים עם דיסקים ותקליטורים כאלה בגודל כל אחד של חצי שולחן. אחר כך עברו לדיסקטים, אחר כך עברו יותר נמוך אחר כך עוד, עד שהיום עושים לך פלאגים כאלה, דיסקונקיים כאלה, זיכרון מיקרו כזה, מכיל לי, 32 ג'יגה, 64 ג'יגה, 128, מכפילים את עצמם בשמיניות, אתה לא יודע כמה מכיל, איזה זיכרון יש. הכל מאוחסן, הכל ידוע, הכל נשאר לנצח.
המציא הקדוש ברוך הוא, נתן לבני האדם חוכמת הטלפון, את חוכמת ההקלטה. תראה, אוזן שומעת. אתה מדבר כאן, שומעים אותך שם. אתה מדבר כאן, זה מתועד, ישמיעו לך את מה שדיברת אחרי שנים. נתן הקדוש ברוך הוא לבני האדם את החוכמה להמציא את המחשב, את הקומפיוטר. הכל נכתב. הכל נכתב על הדיסק הקשיח. הכל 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 מתועד, הכל מגובה שם למעלה. נתן הקדוש ברוך הוא לבני האדם מוחות ושכל, ויש מכונים שלמים כאלה שמתעסקים עם תוכנות שחזור, שאפילו אם נמחה כל הדיסק הקשיח, כל הר דיסק הלך, ואפילו פרמטו את כל המחשב, יש דרכים שעובדים על זה ומשחזרים חומר מבפנים. אתה רואה ידידי, הכל מתועד, הכל חקוק, הכל נרשם. בשביל מה הקדוש ברוך הוא נותן את כל התגליות האלה? כדי שאתה תאמין ותבוא מתוך זה לאמונה. עין רואה, אוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. יש מצלמות נסתרות רבים שמצלמות, שמתעדות פרט פרט מי שעובר על החוק. יש מצלמות של אור אדום, יש מצלמות מהירות, יש. לאור חולשת הדורות באמונה, שעין עליונה רואה, נחלשנו בזה. שאוזן עליונה שומעת, נחלשנו בזה. שכל מעשיך בספר נכתבים, נחלשנו בזה. לכן ניתן כוח לטכנולוגיה בדורות האחרונים להתפתח. מצלמות, הקלטות, תיעוד, הכל לפי ירידת הדורות. יהודי, כדי שתדע, הכל מתועד בעולם העליון. אל תגיד איך יכול להיות שומעים, איך יכול להיות רואים, איך יכול להיות מצלמים, מי יפליל אותי. יש עוקבים אחריך, כבישים מלאים כידוע לנו במצלמות מעקב, מצלמות אור אדום, מצלמות מהירות, לייזרים, גסטואים למיניהם, ולא נחים ולא שקטים. כל אלו למה נוצרו? הדורות ירדו. את העין רואה והאוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים לפני הקדוש ברוך הוא, אי אפשר לשבש, אי אפשר לעקוף, אם לא בתשובה שלמה. שם יש עדויות, המלאך הנוצר מהמצווה, המלאך הנוצר מעבירה מעידים, כפי שלמדנו, ותכף נלמד. קורות ביתו של האדם, אנשי ביתו, הבשר, העצמות, השמש, הירח, הקדוש ברוך הוא, השכינה, כולם עומדים עדים על האדם שחוטא. רחמנא ליצלן, עין רואה, בואו נקרא את המשך מאמר הזוהר הקדוש. מה שכתוב, לא יקום עד אחד באיש לכל עוון, ולכל חטאת בכל אשר, בכל חטא אשר יחטא. על פי שני עדים או על פי שלושה עדים יקום דבר. ואמר כי גם להעיד על האדם בבדין של מעלה צריך שתי עדים. זאת אומרת, לא רק, לא רק כאן בדין גשמי צריך עדים להעיד על האדם להפליל אותו, אלא גם שם. ובגינדו כמו אמרי מתניתין, בשביל זה אמרו חכמי המשנה, מי מעיד על האדם למעלה מה שעשה בסתר? קורות ביתו שהם קירות ליבו שמעידים עליו שחטא בכוונה ובמחשבה. ולא עוד ולא די בעד אחד, אלא אנשי ביתו מעידים עליו שהם רמח עבריו, מעידים עליו שחטא במעשה, והם שני עדיו. לפני שנמשיך הלאה, אני אומר רק אמרה קצרה פה. פשט הדברים, קורות ביתו של האדם מעידים בו, אנשי ביתו מעידים בו, פשט הדברים, אומרים חז"ל, לעתיד לבוא ייתן הקדוש ברוך הוא רוח חיים בגשמי אצל האדם. לדוגמה, הוא שכב על איזה מזרן ועבר עבירה, הקדוש ברוך הוא ייתן כוח למזרן לפתוח את הפה. פתאום תראה מזרן עמינח, מהאמצע יוצאים שתי עיניים, ואיזה פה כזה גדול שפתיים. אתה באלת, בקומה ג' במלון איך? היית שם בשעה זאת, ביום זה. מה אתה עושה עליו? מה אתה עושה למזרן הזה? איפה תכחיש אותו, חביבי? זה הפשט שכתוב לעתיד לבוא. אוי ואבוי, קדוש ברוך הוא, אין לו בעיה לתת כוח לדומם, לפתוח את הפה, שידבר, שיהיה לו חיות. הזוהר הקדוש רוצה ללמד אותנו, קורות ביתו זה קירות ליבו, אנשי ביתו זה האיברים, האיברים של האדם יעידו עליו, איך? בואו נראה. ומפרש, אנשי ביתו אינו רמח איברים דילה, אלו הם הרמח איברים של האדם והיינו העצמות, שהרי ההלכה היא שכל עבר שאין בו עצם אינו עבר, אז אם אני אומר לך עבר, אני מתכוון גם לעצם.
ואמר, דאחי הוקמו אמרי מתניתין, כי כך אמרו חכמי המשנה, רשע אבונותיו חקוקים על עצמותיו. והשאלה נשאלת, למה דווקא על העצמות? למה אבונות או המצוות כתובים דווקא על העצמות? על זה נראה עכשיו כמה פירושים. לפי שהעצמות האדם הם כלי המעשה הגומרים את האבון, לכן בהם יצטייר האבון והם יעידו על האדם. ואחי בצדיק, כך הוא גם בצדיק, זכויותיו חקוקים לו על עצמותיו. למה על העצמות? שוב, כלי המעשה לגמור את המצוות. כל מה שגורם סופית ואתה עושה אותו זה על ידי העצמות שלך. ובגין כך אמר דוד, בשביל זה אמר דוד המלך, קל עצמותיי תאמרנה, שכולם היו טהורים בלי שום אבון, והראויות לשבח ולומר השם מי כמוך. ובגיני התמר, בשביל זה למדנו, מי מעידין על האדם, קורות ביתו, היינו עצמות מעידים על האדם, כי עליהם היא משענת הגוף. ושואל, והמים בגרמין יתיר מביסרה וגידין ומשחה. למה חקוקים הזכויות או עבירות על העצמות, יותר מבבשר ובגידים והעור? הלא גם הם זכו יחד עם העצמות. אם אתה אומר, הם גומרים את המצוות, או גומרים את העבירות, העצמות, לא רק העצם, על העצם היה בשר. אז למה לא חקוקים העבירות והמצוות גם על הבשר? ועונה לנו כך. הוא משיב בגין וגרמין אינון חברין. לפי שהעצמות הם לבנים, כי העצמות והמוח שבתוכם נמשכים מן המוח שבראש. לכן הם לבנים. צבע גוון העצמות זה לבן. וכתיב האוק מעלה השתומדה אלא מגו חברו. כתב שכותבים בדיו שחור אינו ניכר אלא מתוך נייר לבן. לכן על עצמות הלבנים חקוקים הזכויות או עבירות. זה הסבר יפה. לסבר את האוזן, הסבר יפה. תשמע, עצם היא בגוון לבן, כותבים עליך עם דיו, דיו שנראה רק לקדוש ברוך הוא, למלאכים, אבל זה צריך להיות בצבע שחור, שחור הלבן. עוד טעם, ולא עוד, ולא רק בשביל טעם הנזכר, חקוקים עוונות הרשע על עצמותיו. אלא דגוף על גרמין עתיד למקם, אלא מחמת שהגוף עתיד לקום עם העצמות. בתחיית המתים, הגוף יקום עם העצמות שנשארו בקבר. ובגין דה זכבוי וחבוי חקוקין על גרמין דילה. בשביל זה זכויותיו ועוונותיו חקוקים על עצמותיו. כי הם ראויים להעיד, אבל הבשר הוא מצד הנחש ויחלה באפר, לכן הן ראוי להעיד. כשאדם נפטר, אז הבשר שלו קלה באדמה. העצמות ואדרבה, כמה שהבשר קלה יותר מהר, יותר טוב לאדם. יש לו מנוחה יותר לעתיד לבוא. לכן בדורות הקודמים, אדם שהיה נפטר, הוא שופכים עליו סיד, על הגוף, כדי שיתרכב מהר הגוף שלו. כל עוד הגוף קיים, עדיין הנשמה לא יכולה לעלות כל כך למעלה. לכן היו גורמים שיתרכב כמה שיותר מהר. אם כן, הגוף נרקב אצל כל אדם. אבל מה נשאר? עצמות. חוץ מאדם אחד, מי שהוא קנאי, מקנה באחרים, יש לו עין רעה רחמנה ליצלן, עליו הפסוק אומר, רקב עצמות קנאה. בגלל הקנאה, העצמות שלו גם נרקבים בקבל. אבל שאר אדם שלא היה קנאי בעולם הזה, מה שיש לשני שהקדוש ברוך הוא ייתן לך ויוסיף לך בעזרת השם ברך, אין לו עין רעה בזולת, לא מקנה בשני, אחד כזה לא נרכב בעצמותיו. נמצא שהעצמות הם אשר שורדים כל הזמן בקבר, לכן העוונות או המצוות חקוקים איפה? על העוונות. אבל יש עוד פירושים. ואמר, כי ולא עוד לא די בזה שקירות ליבו ואיבריו מעידים עליו, אלא טרן סעדין הינון על ברנש, אלא שיש עוד שני עדים המעידים על האדם, עין רואה ואוזן שומעת, ובית דין סופר ודן חובויה, בית דין הם סופרים ודנים אותו על אבונותיו, ולא עוד ולא די בזה, שעינה ואוזניו מעידים עליו, אלא שימשה ושיא הרס העדין על ברנש, אלא השמש והירח מעידים על האדם, ועוד קוד שבחו שכינתס העדין על ברנש, ועוד שהקדוש ברוך הוא ושכינתו מעידים על האדם. הדאוד הכתיב זהו שכתוב, עידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ. הוא מפרש את השמיים, היינו אהודי יתמר בזה שנאמר בו, ואתה תשמע השמיים. דהיינו הקדוש ברוך הוא שנקרא שמיים, ואת הארץ, היינו אהודי יתמר בזה שנאמר בו, והארץ אדום רגלי, דהיינו השכינה הנקראת ארץ. אז מה היה לנו כאן? אומר הזוהר הקדוש, תשמע, יש הרבה עדים על האדם כשהוא נפטר. אם זה עוונות שחקוקים על עצמות, ואם תגיד לי הבן אדם הזה כל כך חטא, אפילו היה קנאי שגם העצמות שלו הלכו, השמש, הירח מעידים בו, ואם תגיד שגם השמש והירח עתידים הרי להימחק ולכלות, כי הקדוש ברוך הוא כתוב שיעשה שמיים חדשים וארץ חדשה, כתוב שהשמש והירח יבלו לעתיד לבוא, יבצרו חדשים וגדולים מהם, אז תגיד גם הם לא היו עדים. אומר לך הקדוש ברוך הוא והשכינה, הם באים עדים עליך. שאלה נשאלת, למה המלאכים לא יעידו על האדם?
תגיד שהמלאכים יעידו. על זה בא הקטע הבא בזוהר הקדוש, אי אפשר מלאכים, כי מלאכים לא יודעים מחשבה שבלב האדם. רק הקדוש ברוך הוא יודע מחשבות, לכן הקדוש ברוך הוא מעיד על האדם. ואית חווין דיינון בסתר, יש אבונות שהן בסתר, כגון שחטא במחשבת עבודה זרה ועריות, ולא יחילן להסעדה בעון מלאכים דאזלים נשמתה. רק אני אסביר בפשטות למה אמר עבודה זרה ועריות. כל העבירות אדם חושב לעשות, אפילו לא עשה, הוא לא נהנה מזה. חשב לגנוב, לא גנב, הוא לא נהנה מהמחשבה לגנוב, לא יצא לו מזה כלום. אבל אחד שחושב בנשים אסורות, עצם המחשבה זה ענה. רחמנא ליצלן. לכן במחשבה, בפריצות, בנשים אסורות, בגילוי עריות, חס ושלום, יש עונש אפילו על המחשבה בלבד, אם הבן אדם לא חוזר בתשובה. אלא אם באה לאדם מחשבה, צריך מיד לסלק, לסלק אותה למקום אחר, לחשוב בדבר אחר, ואז הוא מקיים מצווה מהתורה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אבל אסור לו להשעות אותה ולהמשיך. אם כן, לכן אמר לנו עריות, וגם עבודה זרה, כי כתוב בפסוק, למען תפוס את בית ישראל בליבותם, שהיא המצווה היחידית שנענש אדם אפילו על מחשבה. זה עבודה זרה או נשים אסורות. לכן אומר זוהר הקדוש, אית חווין דיינון בסתר, יש עוונות שהן בסתר, כגון שחטא במחשבת עבודה זרה ועריות, רק מחשבה הייתה פה, ולא יחידן לחידן להסעדה בעון מלאכים דאזלין עם נשמתה. אין המלאכים ההולכים עם הנשמה יכולים להעיד בהם, דאיתמר בה שנאמר בהנשמה, כי מלאכם יצווה לך, ורואים כל מעשה בני אדם, אבל המלאכים לא רואים את המחשבות, לכן השכינת הסעידת עליו, השכינה יודעת מחשבות בני אדם, היא מעידה עליהם. הדא עוד הכתיב זהו שכתוב, היא מסתר איש במסתרים לחשוב מחשבות אבן, וכתוב אחר כך, ואני לא הראינו נאום השם בתמיעה, ואני נקראת השכינה בגין די שכינתה על ראשיה, לפי שהשכינה למעלה מראשו של האדם היודעת מחשבותיו, די יתמר בה שנאמר בה אדם מעלה מעלה ממך, היא השכינה שהיא למעלה מראשו של אדם, ועליה נאמר עין רואה, אוזן שומעת, כל מעשרה בספר נכתבים, היא מעידה על המחשבות. אם כן, עתידים להעיד עליך יהודי, תיזהר, אל תחטא, אל תחטא, אתה בכל רגע מצולם, מתועד, ועתידים לעמוד עליך, אחר כך עדים לעתיד לבוא, אם חס ושלום לא חזרת בתשובה. הגמרא במסכת ברכות מספרת לנו סיפור, כשחלה רבן יוחנן בן זכאי, סיפור ידוע, אבל כמה מוסר השכל יש בו. רבן יוחנן בן זכאי, הגדול הדור, וכשהוא חלה ועמד להיפטר, נכנסו תלמידיו לבקרו, כיוון שראה אותם הוא מתחיל לבכות. אומרים לו תלמידיו, נר ישראל, עמוד הימני, פטיש החזק, מפני מה אתה בוכה, גדול הדור, על מה אתה בוכה כשאתה נפטר מהעולם? אמר להם, אילו לפני מלך בשר ודם הוליכים אותי, שהיום כאן, מחר בקבר, שאם כועס עליי, אין כעסו כעס עולם, אם אוסר אותי, אין איסורו איסור עולם, ואם ממית אותי, אין מיטתו מיטת עולם, ועוד אני יכול לפייס אותו, לשחד אותו בממון, הייתי בוכה. גם אם היה לי משפט, לפני מלך גשמי, לפני שלטון גשמי, גם הייתי בוכה. עכשיו שמוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא חי וקיים לעד ולעולמי עולמים, שאם כועס עליי כעסו כעס עולם, ואם אוסר אותי איסורו מאסר עולם, ואם ממית אותי מיטתו מיטת עולם, ואני לא יכול לשחד אותו בדברים ולפייס אותו, על אחת כמה וכמה שיש לי לבכות. למה? שני דרכים לפניי, אחת של גן עדן והשנייה של גיהנום, ואני לא יודע איפה מוליכים אותי ולא אבכה. אז הוא יושב ובוכה גדול הדור. שואלים אותו התלמידים, אמרו לו רבנו ברכנו, טוב אתה עומד להיפטר, תן לנו איזה מי שברך לפני הפטירה. מה הוא אומר להם? איזה מי שברך גדול הדור אומר להם? אמר להם, יהי רצון שתהם מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. שואלים אותו התלמידים, אמרו לו רבנו, עד כאן? מה רק זה? מה, לא יותר נפחד מהקדוש ברוך הוא רק כמו שמפחדים מבן אדם? אמר להם, ולוואי, תדעו, כשאדם עובר עבירה אומר שלא יראני אדם. כשאדם עובר עבירה בסתר, מפחד מבני אדם, מה הוא אומר? על בערך רק שלא יראו אותי, רק שהוא לא יעבור מפה, רק שזה לא יעבור, רק שלא יתפוס אותי זה. אני מברך אתכם שתפחדו מהקדוש ברוך הוא לפחות כמו שמפחדים בני אדם. זה הברכה שיש לי לומר, ואכן זו ברכה גדולה, גדולה ועצומה. זה אומר רבי יוחנן בן זכאי, שבשעה שנפטר מהעולם,
אמר להם, אחינו כיסא לחזקיהו מלך יהודה שבא ללוות אותי. באו נשמות מעולמות העליונים ללוות אותו. הצדיק הזה נותן להם מוסר השכל. תחשוב, כשאתה בא עבור עבירה, כמו שאתה חושב שאנשים לא יתפסו אותך, תחשוב הקדוש ברוך הוא שלא יתפוס אותי. כותב רבי אלימלך מליזנסק, זכר צדיק קדוש לברכה, באיגרת שלו צטיל קטן. צריך האדם לצייר במחשבתו תמיד, תדמיין לך תמיד, כאילו איש אחד עומד סמוך לך, ומעורר אותך בכל רעש גדול, שלא לחטוא. קח לך במחשבה, עומד לפניך בן אדם צדיק, זקן ארוך לי עד אפיים, זקן לבן, נראה לך משה רבנו, נראה לך רבי שמעון בר יוחאי, נראה לך הרב שלך, נראה לך לא משנה מי. עומד לפניך בשעת ניסיון ואומר לך, אל תחטא. אל תחטא, אומר לך. כשירגיל את עצמו כך, במשך הזמן יבוא עליו התעוררות של יראת שמיים. כך כותב רבי למלך מניזנס. על זה אמרו אל יוסף הצדיק בשעת עבירה, נראתה לו דיוקנו של אביו. מה נראתה לו דיוקנו של אביו? יוסף הרגיל את עצמו תמיד. הרגיל את עצמו עם ביצר הרע, בוא תזכר בצדיק, בוא תזכר מישהו עומד רואה אותך. זכר אבא שלי רואה אותי, זכר זה מסתכל עליי. אבל יותר נכון, בורא עולם מסתכל עליך, אבל בוא נתחיל עם בני אדם. אנחנו בני אדם עושים חשבונות לבני אדם, שהוא לא יראה, שזה לא יראה. תתחיל עם בני אדם. לכן כותב בספר החסידים, כשאדם נמצא בסתר, כשהיצר הרע רוצה להחטיא אותו, שיעשה עבירות בסתר, יחשוב אותו אדם, אילו הייתי עכשיו עומד לפני בני אדם, לא הייתי עושה את זה. אם ככה, כאילו עכשיו בני אדם נמצאים לפני, ולא יחטא. עין רואה, תתבייש יהודי שלא לחטוא. תתבייש שלא להגיע על ידי מצב רחמנה לצלן של עבירה, זה לא פשוט, צריך אדם להיזהר שלא להגיע על ידי מצב של עבירה. עין רואה כמה בני אדם עושים חשבונות לבני אדם אחרים. בואו ונחשוב. אומרים לבן אדם, בואו מצלמים אותך רגע, מה הוא עושה? רגע, רגע, צריך לסדר את הכפתור. רגע, סדר, סגור את המעיל טוב, למה מצלמים אותך? לא, מצלמים אותך, אתה צריך להיראות יפה, צריך להיראות פוטוגני, אתה צריך להיראות זה. רואים אותך, מסתכלים עליך. רבותיי, אני רוצה להמחיש מה זה רואים אותך. מה זה רואים אותך? בספר אמרי שפר של הרב פנחסי שליטה, הביא דוגמה מאוד יפה, והוא כותב, מעשה היה. בהורים שהשתדלו לחתן את הילדים שלהם, זה יש לו בן, או יש לו בת, וסוף סוף, עד שזוכים להכניס את הילד ואת הבת לחופה, ברוך שפטרה, נו, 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 ברוך השם, ברוך השם, סוף סוף, הבן אדם התחתן, נהיה בן אדם, הבן אדם התחתן, והנה הגיע ליל החתונה, והחתן, והכלה, ואבי החתן, ואבי הכלה, כולם נמצאים, וריקודים, ותזמורת, ובאמצע הריקודים, כשכולם רוקדים, והאורות, והפנסים, וכולי, אומרים לאבא של החתן, בוא תרקוד, בוא נרים אותך על הכיסא, בוא תרקוד. הוא היה מסורבל, ככה עם המעיל, הוריד לרגע אחת המעיל, שם על הכיסא, והצטרף לריקודים, ורימו אותו, והזיזו אותו, ומה לא עשו איתו, והוא שמח, מאושר, עד שנגמר לקוחות כבר, ידע, תורידו אותי. הורידו אותו, הנחיתה עברה בשלום, ירד חזרה. ניגש למעיל, לובש את המעיל, מכניס את היד לכיס, אוי ואבוי. 50,000 שקל שהוא שם בכיס, לשלם לבעל האולם, לשלם לתזמורת, לשלם למלצרים, לשלם לזה, לצלמים, הכל נעלם. איפה הכסף? הוא הולך סערורי, אולי מתחת לכיסא, אולי לזה, והתזמורת, על האוזניים, בום, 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 הבוקסות האלה גם שגעים אותו שם, בלמיד ועל שמאל, בן אדם כמעט מתעלף, הולך שוטף פנים, וזה, חוזר, יורד עוד מעות. האבא של החתן מסכן ומלל, יצא לרקוד כמה דקות, הלך הכסף, 50,000 שקל, איך הוא משלם? גם הכסף הזה לקח בהלוואות עד שקיבל בשביל לארגן את החתונה הזאת. ותוך כדי שהוא בצער, בא אליו האבא של הכלה, אומר לו, מה קרה? אומר לו, תשמע, נעלם הכסף, 50,000 שקל מהכיס, והוא בוכה. אומר לו, ידידי היקר, כפרה עליך כנגד עין הרע, שיהיה לך נזק על הרכוש, תשמח, חתונה של הבן שלך, אל תעשה עסק עכשיו, הקדוש ברוך הוא יעזור, ייתן לך מקום אחר, צא מזה, נמצא, נסדר, נארגן לך, נראה מה נעשה. טוב.
בן אדם נשאר עם הצער שלו, דיבורים לא הולכים למכולת, זה ידוע. הבן אדם נשאר עם החור בכיס. עבר החתונה, עבר יום, יומיים, שבוע, הצלם וידאו מביא את הסרט של החתונה. יושבים כל המשפחה, החתן, הכלה, אבא של החתן, אבא של הכלה, לראות תמונות מהחתונה. מסתכלים, הסרט רץ, מראים כל פינה, מצלמות, מפה, משם, והנה מגיע הרגע שקוראים לאבא של החתן להוריד את המעיל. הוא ללכת ולרקוד, הוא מוריד את המעיל, הוא רואה, הוא עוקב. הוא מוריד את המעיל, מניח אותו על הכיסא, והוא עלה לריקודים, והוא רואה שהמצלמה עדיין מבויתת על הכיסא עם המעיל שלו. בלב שלו, הלוואי וזה המשיך עוד רגע, נראה מה יהיה אחריתו. הנה מה הוא רואה? את אבא של הכלה ניגש אל החליפה ואל המעיל, מכניס את היד לכיס, מוציא את הפקטע של הכסף ומכניס, רואים, הנה אל הקרואים, מכניס בתוך הכיס. כולם יושבים עכשיו ביחד, וזה האבא של הכלה שאמר לפני כן, לא נורא, שיהיה כפרה, שילך בשביל עין הרע, טוב שהלך על זה ולא הלך נזקים על הגוף. כולם ביחד רואים אותו, איזה בושה, איזה חרפה. האדם רוצה לגבור את עצמו, תראה איזה תועד, זה אוסרת, ועוד במעמד כל המשפחה מראים אותו גנב. רבותיי, זה לא בדיחה. זה מה שיהיה לעתיד לבוא עם כל אדם מאיתנו. ישלפו סרט של החתונה של העולם הזה. יראו את זה לא רק לך, לכל המשפחה. איפה גילי היה ביום רביעי, ואיפה רפי היה ביום שלישי, ואיפה זה. כל המשפחה יושבים יחד, ותראה צילום סרט רץ. מה עשית? איזה מצוות ומעשים טובים, אבל גם רחמנא ליצלן, איזה חטאים, איזו בושה, ואיזו חרפה תהיה אז. על זה אמרו חז"ל, עין רואה ואוזן שומעת. כל מעשיך בספר נכתבים, תתבייש, אל תחטא. בואו נקרא את הקטע הבא בזוהר הקדוש. ועוד אמרו חז"ל, בושת פנים לגן עדן, עמוד ג' קטע אחרון. לפי שעל ידי הבושה יהיה נשמר מעבירות, אז פנים לגיהנום. היינו אינון דעברין עבירה ביד רמה, אלו הם שעוברים עבירה במזיד ביד רמה, אפילו שיהיה בינם לבין עצמם, גם כן נקראים עזי פנים. להתלון בושת פנים מקודשי ברכו לפי שאין להם בושת פנים מהקדוש ברוך הוא הרואה את מעשיהם, והם נמצאים בתוך חיות כבודו יתברך, בתוך היכל המלך וחוטאים. אתה נמצא בתוך העולם שהבורא ברא ואתה חוטא בו. דיתמר בשנאמר בו משמיים הביט אדוני ראה את כל בני האדם, והוא ממרה עיני כבודו יתברך. ויתמר בשנאמר בו מלוא כל הארץ כבודו, הרי האוויר הוא מלא מכבודו של מלכו של עולם, והוא חוטא בתוך אוויר העולם לפני כבוד העליון. והיינו עזות פנים שמעיז פניו לעבור את מצוותו לפני קונו בפניו ממש. אילו יעלה בדעתו שעניין כזה שהוא עושה, אדם רואה הוא, היה בוש מפניו. איך אינו בוש מבוראו שוודאי רואה אותו? ויתמר בה ועוד נאמר בקדוש ברוך הוא, חופש כל חדרי בטן. ועוד נאמר, רואה כליות ולב, והיינו הכליות יועצות, הלב חורש מחשבות, כבד כועס, מרה מטיל בטיפה, וכן כל פרטי חדרי בטן, פועלים פעולות שונות. וצריך תמיד להיות לפני עיני האדם שהכל נגלה לפני קונו. יהודי תתבייש, אל תחטא, תחשוב אמא שלך עומדת מסתכלת עליך, אבא שלך מסתכל, אשתך מסתכלת, תחשוב על אחת כמה וכמה בורא עולם, לאיפה תברח? המשורר הגדול רבי ישראל נג'רה, בפיוט שהיה מקובל גדול בדורו של רבנו אריזל, אמר בפיוט שלו, אנא אלך מרוחך, אנא מפניך אברח. ומה הוא ממשיך? אברח ממך אליך. יש לך רק לברוח מקום אחד, ממך אליך. אתה בורח מהקדוש ברוך הוא אל הקדוש ברוך הוא, לאיפה אתה בורח? רבי יהודה הלוי בפיוט הגדול שלו כותב, בשיר שלו הוא כותב, ממך לידך ברחנו. ממך לידך ברחת, ממנו לתוך הידיים שלו לשם ברחת. יש לך דרך אחרת? כבודו מלא עולם, ממי אתה חושב שאתה מסתתר? ממי? וכאן נדע כלל גדול,
יפה מאוד מה שאמרתי מתחילת השיעור ועד עכשיו, לא שאני נותן ציון לעצמי, אלא כלפי הדברים שאני רוצה לומר הלאה. כל אדם מאיתנו שיושב עכשיו מבין את הדבר הזה, ברור לחלוטין, כבודו מלא עולם, רואים אותך, שומעים אותך, הכל מוקלט, הכל מותר, פשוט. אבל בשעת ניסיון, כשהאדם עומד לפני ניסיון, הידיעה הזאת שרואים אותך מעורפלת אצל האדם. מטושטש לו הידיעה הזאת שרואים אותך, שומעים אותך, הכל נכתב. בשעת ניסיון זה לא כמו כרגע. על זה כותב בספר עבודת ישראל, על אברהם אבינו כתוב בעקדה, ויקרא אברהם את שם המקום, אדוני יראה אשר יראה. יראה אשר יראה, הקדוש ברוך הוא שרואה ואינו נראה. מה זה הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה? בשעת הניסיון הדעת של האדם לא צלולה. הדעת של האדם לא מיושבת, הוא מבולבל, הוא נמצא בספקות, בבלבולים. הראש הזה לדעת שבורא עולם רואה, שומע אותי, מאזין לי, הכל נכתב, הכל נכתב. זה לא בדיוק עובד באותו רגע. זה הניסיון של היהודי. שדווקא, תכף אני אגיד איך עומדים בניסיון הזה. שדווקא בשעה הזאת, כשהראש לא מתפקד כראוי, אז אותו אדם לא חוטא. כי לא לחטוא במצב שלנו כרגע, כשאנחנו יושבים ומדברים בזה, זה לא גדולה. הגדולה זה כשאין לך את המוח. זו הגדולה. אברהם אבינו, כשבא הקדוש ברוך הוא לנסות אותו בעקדה, אפילו שהוא היה אוהב השם, אבל באותו רגע הסתלק ממנו כל המוחין של אהבת השם, כל הראש, כל המדרגות, הכל הסתלק, כולו היה בטירוף, בבלבול, לא יודע באיזה אטרף נמצא הבן אדם, באיזה ערפול, באיזה חושים, באיזה מה הולך איתו עם זה באותו רגע. זה שעת ניסיון, אבל החוכמה, תדע ידידי, אברהם אבינו נאמר, וירא את המקום מרחוק. הוא ראה את הקדוש ברוך הוא שנקרא המקום ברוך הוא מרחוק, מרחוק השם נראה לו באותו שעה. הוא לא ראה את אמונת השם ברור, אבל החוכמה זה לעמוד אז בניסיונות, והשאלה מאיפה? תגיד לי, מאיפה אז אני לוקח כוח? אתה אומר לי שאז המעורפל והידיעה היא לא ידיעה, וההשגה שרואים, שומעים אותך, זה לא בדיוק ברור, אז איך אתה רוצה שאני אעמוד בניסיון? או איך דורשים אני מהשמיים אז לעמוד בניסיון? זוהי מטרת כל השיעור שלפנינו. לפי ערך השיעור תורה שאתה יושב ולומד בנושא, אפילו שתצא החוצה, והדברים קצת ישכחו מאיתך, אבל בשעת ניסיון יחזרו אליך רשמים מהשיעור הזה לפי איכות השיעור ששמעת. כמה שאתה חוזר על זה כרגע, אני ממליץ לכל אדם גם לקחת את הדיסק ולשמוע אותו 10 פעמים מההתחלה לסוף, עין רואה, אוזן שומעת, הכל, מעשרה בספר נכתבים עד שיכנס לך בעצמות, שגם בשעת ניסיון, ואפילו אם לוקחים לך את המוח מהשמיים, וכבר הראש לא עובד, הרשמים הגדולים שצברת, שאותם אי אפשר להעביר, מוח אין אבל רושם יש, היה פה משהו פעם, זה מה שילווה אותך אז, וזה מה שייתן לך את הכוח אחר כך. הוכיח לכם את הדברים. רבי אהרון רוט בספר שומר אמונים כותב, הקדוש ברוך הוא קורא לכל אדם ומרמז לו רמיזות. כל אדם איתם. הפסוק אומר, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. אומרת הגמרא, אפילו על עוברי עבירה. קדוש ברוך הוא משגיח, מציץ אפילו על עובר עבירה. אומרת הגמרא, אפילו בשעה שעם ישראל עוברים עבירה, יהיה רצונם לפניך. יהיו צורכיהם לפניך, ועל זה בלעם הרשע יצא לו העיניים. איך זה אפילו עם ישראל, בשעה שהם בתוך עבירה כמעט, הקדוש ברוך הוא מציץ עליהם, מה פירוש הדברים? הקדוש ברוך הוא מציץ על עוברי עבירה, שלא ירדו עד התאום. איפה? יש לכל אדם שהולך, כל אדם יהודי שהולך לעבור עבירה, אני מקריא מתוך הספר שאומר אמונים, יש לו הרגש מיוחד כאילו מישהו מסתכל עליו. כל אדם יהודי, אפילו נכנס לחדרי חדרים, סגר את עצמו באיזה מלון בסוף העולם, יש לו הרגשה, מישהו מסתכל עליו, מישהו מביט בו, מישהו שלא עקבו אחרי שלא זה. זה הקדוש ברוך הוא שמשגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. חרדת אלוקים הזאת, הקדוש ברוך הוא מפיל אפילו על הרשע שברשעים,
אולי אותו אחד יקבל לפי שעת דעה וישליך את העבירה. זה אור השכינה המצומצם, כפי שכותב בספר מאור העיניים. אור שכינה בצמצום גדול, שנופלת על האדם, מפילה עליו פחד בשעת מעשה העבירה. אולי תעזוב את זה. אולי יצא מזה, שזה לא יראה, שהוא לא יקלט, שלא נקלט לגיהנום, שלא זה, שלא זה. אפילו בשעה זו, רחמנא ליצלן, רואים אותך, שומעים אותך. כן, זה ההרגש שיש לאדם. ואם האדם בא לשיעור תורה, כמו השיעור הזה שאנחנו מדברים בנושא, ואם האדם חוזר על הדברים, יש לו יותר רשמים. כשהוא יוצא החוצה, יש לו יותר כוחות התמודדויות. הרושם הזה נעשה יותר חזק, הוא יוכל לעמוד בניסיונות. מספרים על רבי שמואל מניקלשבורג, זכר צדיק קדוש לברכה, היה צדיק יסוד עולם. שפעם אחת שאל שאלה, הפסוק אומר, לכו בנים שמעו לי. כך אומר הפסוק, לכו בנים שמעו לי. שאל שאלה, מה זה לכו בנים שמעו לי? צריך להגיד, בואו בנים שמעו לי. מה זה לכו? בואו בנים שמעו לי, בוא לשיעור תורה, תשמע לי, מה זה לכו בנים? אמר הפירושו, אפילו אחרי שתלכו מהשיעור, תשמעו לי. אפילו אחרי שתצאו החוצה, שיכנס הרושם הזה ויחקק באדם הרושם הזה, שאפילו בשעת עבירה, בשעת ניסיון, יהיה לו גלים יותר כבדים. יהיה לו יותר סיעת הדשמיה לעזוב את החטא ולברוח. הוראינו לדעת, הכל מתועד, הכל ידוע, רק אתה יהודי, בעזר השם יתברך, את הידיעה הזאת שתלווה אותך תמיד, שלא תחתה, אתה צריך לחזור על הדברי תורה, כפי שאמר רבנו המסילת ישרים, והבאנו אותו בתחילת השיעור. ומכאן לקראת סיום, אם הקדוש ברוך הוא משגיח על עוברי עבירה, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים, אם הקדוש ברוך הוא מתעד כל חטא, כל עוון, מלאכים מתעדים, הנשמה, מעידים וכו' וכו', על אחת כמה וכמה לטובה, שכשיהודי מקיים מצוות, שכשיהודי מקיים את רצון הקדוש ברוך הוא, כשיהודי מתאמץ, כשיהודי קשה לו, ועושה מאמץ במסירות נפש, הוא עייף, הוא יגע, הוא עבד, מצאת החמה, צאת הנשמה, כבר רק מחפש את הפינה שלו. עם כל זאת, היהודי מתאמץ לכבוד הקדוש ברוך הוא עוד תפילת ערבית אחת. עוד תפילת ערבית, עוד קריאת שמע שזה מצוות עשה מהתורה, עוד 18:1, אני רוצה לדבר עם המלך על אחת כמה וכמה שהקדוש ברוך הוא משגיח עליו לטובה, ואפילו אם חס ושלום נגזרים גזרות לא טובות, הקדוש ברוך הוא מצפה לבן אדם אולי יתפלל, וכשהוא מתפלל הקדוש ברוך הוא נותן לו את השפע, הכל לטובתו של האדם. בואו נקרא את הקטע האחרון בזור. מה שכתוב משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים, מפרש מה שכתוב מציץ פירושו. כמען דהשגח מאתר דקי, כמי שמשגיח ומביא דרך מקום צר, והיינו שמסתכל במעשיהם הטובים של ישראל, אם הם ראויים להינצל, דחמה ולחמה כל מה דיצטריך, שהוא רואה קצת בצרתן של ישראל להטיב להם, וממתין עד שיתפללו, ובין כך ישראל עומדים בתפילה, לבטר אחרי שישראל יתפללו על הצרה ועל הגזרה, אז הקדוש ברוך הוא משגיח מן החלונות, כלומר אתר השגחותה יתיר, שהוא מקום השגחה יותר, דפתח פתחין לרחמה על כולה, הקדוש ברוך הוא פותח פתחים לרחם על הכל, וחדקות שברוך הוא השגח על עלמה, כשהקדוש ברוך הוא משגיח על העולם, גם בכל ימות השנה, אז הסתכל באלן חלונות, הוא מסתכל באלו החלונות שהם שערי תפילה, שהתפללו ישראל על איזו צרה שלא תבוא על הציבור. הקדוש ברוך הוא משגיח עם ראויים ישראל, שתפילתם תתקבל מצד מעשיהם, ואחר כך מסתכל באלן חרקים, באלו החרקים שהם שערי כישרון מעשיהם של ישראל, וחייס על כולם, מרחם על הכל, מבטל את הגזרות מהכל. סופם של דברים ומסקנת השיעור. המטרה שלי בשיעור הזאת הייתה אחת, להחדיר את האמונה פנימה. יהודי תדע, הקדוש ברוך הוא צופה, הקדוש ברוך הוא משגיח, הכל מתועד, תדע שיש לך כוח ויכולת לעמוד בניסיונות, אתה יכול, בכוח האמונה שלך. רבי משה מקוברין, זכר צדיק קדוש לברכה, אמר, הפסוק אומר, אני השם רופאיך, ככה אומר הפסוק, אני השם רופאיך, אמר בוא תשמע, אם אתה מאמין, כי אני השם, אם אתה מאמין, יש לך אמונה בשם, זה עצמה רופאיך. אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא בכל מקום, אם אתה מאמין שכבודו מלא עולם, זה עצמה הרפואה שלך, הרפואה שלא תחתה, הרפואה של הנפש, הרפואה של הגוף. אתה יכול לעמוד בניסיונות שעזרו לך מהשמיים, מספרים על רבי זושא הצדיק, שפעם אחת הלך בדרך והיה איזה עיקר גוי, והעיקר הגוי הזה התהפך לו עגלה. לקח איזה עגלה עם סוס, התהפכה עגלה.
בא עיקר הגוי לרבי זושה, אמר לו, בוא תעזור לי להפוך את העגלה חזרה. אמר לו רבי זושה, אני לא יכול. שימו לב מה הוא עונה לו. אני לא יכול. עונה לו אותו גוי, אתה יכול רק אתה לא רוצה. אתה יכול לעזור לי להפוך את העגלה רק אתה לא רוצה. שמע את זה רבי זושה, הלך לקיר ובכה לפני הקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, מה אתה משמיע לי? זושה יכול, יכול הרבה דברים, רק אני לא רוצה. כל יהודי מאיתנו יכול לעשות הרבה דברים. אתה יכול לעמוד בניסיונות, אתה יכול להתקדם בחיים, אתה יכול להתפלל שחרית בציבור, אתה יכול לשמור שבת יותר, אתה יכול, אתה יכול, אתה יכול. רק שאתה לא רוצה. הראיה, אם היית רוצה, היו עוזרים לך מהשמיים. מהשמיים נותנים לאדם יד, למי שרוצה, הבא להתאר, מסייעין בידו. יהי רצון שנזכה כולנו ליראת שמיים טהורה, לאהבת הבורא כראוי בעזרת השם בך, ולביאת משיח צדקנו בקרוב וברחמים, אמן, כן, יהי רצון.